הייתי בקניון וקניתי כמה דברים, אני רוצה לעשות לכם הול קטנטן. הציץ באורבניקה שעלה לי 30 שקלים לפי דעתי. לא יודעת איפה אני אשים אותו, אבל זה הציץ. זה חשוב. אוקיי, קניתי את הצעיף הנדיר הזה שהוא גם מאורבניקה, שהוא גם הוא עלה 30 שקלים לפי דעתי. תראו איזה מושלם הוא. לחורף החורפי כזה, אמא ואבאלה. לא, זה באמת נדיר בטירוף. קניתי כזה חדש למאחורה של הטלפון, שכאילו שלי כזה ורדורד. רואים? וזה כאילו יותר מדי קריצי לי, אז בא לי כזה טיפה יותר חורפי. ותראו איזה נדיר זה. וחברים, לגולת הכותרת. יש את החנות הזאת, שזה חנות כזה יפנית צינית, אני לא יודעת. אני אישית הייתי עכשיו בקניון ג'י כפר סבא. יש שם מלא דברים של ברבי, וקניתי את הגרביים האלה, שזה כזה יהיה גרבי המזל שלי, סבבה. תראו איזה חמודות, זה כזה שלא רואים, כזה שמים מתחת לג'ינס הארוך. וקניתי כזה, אוקיי. זה מחזיק מפתחות של האחת והיחידה ברבי. תראו איזה נדירו. גם המפתח שלי ורוד כזה באותו צבע, אני רגע אשים את זה. תראו איזה יפה, אומייגאד. אוקיי, הסתכלו, אני אראה לכם את הצ'ארמים. טוב, יש לנו פה את המשקפי שמש של ברבי, יש לנו פה כזה דבר קטן שרשום עליו ברבי ומקרון ברבי. יס. מקווה שנהנתם מהעול שלי חברים, ביי ביי.